Ele falou assim: Ô, Carlos. مش هو بيت، هو بيت، هو بيت. הדירה שלו בצד ימין, חשבו לי עכשיו. אתה אלם? מי זה אלם? בצד ימין אמרו לי. אתה צד ימין פה? מה? יש לך כלב? זאת הוא צד ימין. יש לך כלב? לא. אה? איפה הכלב? כאן לצד ימין, צד ימין, כן, פה. יש לו כלב? Не знаю. У него собака есть? Да. Есть собака? Есть что, Келев? Он дома? Да, не знаю. Окей. Спасибо. Дорогой помоком. А так не клево, так втахали. Втахали. תסביר לי מה קרה, למה מרביצים לכלב? למה אנחנו צריכים לעזור בכל להסתכל לבוא לפה? בוא, יש לך בעלים בן זונה. בטח שאני צודק, מה קרה? בעלים בן זונה יש לך, בעלים בן שרמוטה. למה אתה עושה את זה? יותר של זונה.